שרת החינוך ארגנה מסיבה לעובדי משרד החינוך, עלתה $400,000. מה? כן. 400? אני לא מאמין לך. כן. אני בהלם. 400? די כבר, נשבר הזין כבר, אתה יודע מה? כמה אפשר? מושחתים, נמאסתם, מספיק. מה קרה? 400? מה זה? מי מת? יענו מה? אתה יודע מה? קודם דוד אוחנה המזדיין הזה מזמין סרטים כחולים בהילטון כאילו אין מחר. הרב יחבורגי המצקאוול הזה נוסע עם אשתו מתקפלת לחתונה במסוק של צה"ל כאילו זה סובארו 84 של אבא שלו. עכשיו לינת המתמנייקת עושה פרטיות $400,000, כאילו מי מת? אני אומר לך, אני בהלם, זאת דיבת זונה משתרמטת. די. רוכבת על הכסף שלי כאילו מה? אני החמור שלך, תפתח כוסים מה שלך, אתה לא משם דרך, מה קרה לך? תגיד לי, זאת בת זונה אינטרסנטית אחוז הרבו אותה, רק מה יקדם אותה, רק מעניין אותה. יום אחד היא מלקחת לבי ביטחון של הבטחת, ביום שני מוצא לכלוך מהפופיק של שרון תשם. תאמין לי, אני יודע מה אני מדבר איתך, זאת שואלת חבל לך על הזמן. מה זה שואלה, אתה יודע מה זאת נחשה? כוס אמא שלך, אתה והיא תיסע? כוס סמק מסוכנת זאת, תאמין לי, מהיום שהיא נבחרה על הכנסת, ידעתי שהיא חדשות רעות, תאמין לי. זה ברור, אישה כזאת גברית זה דנה אינטרנשיונל, נהיית לדק מוקלם. לא, אבל תשמע, אבל זה בכלל לא ככה, כי איך שלבנת שמעה כמה עולה המסיבה, היא מיד ביטלה אותה, אז מה אתה אומר את זה? ביטלה? באיך שהיא שמעה את הכסף, ביטלה. אוי, יפה, בטח, מה? כל הכבוד, חטא ללימו. כן. באמת בחורה טובה. האמת, אני אומר לך את האורגינל. היא נבחרה. היה ברור שהיא קול חדש ורענן בפוליטיקה הישראלית. אתה יודע איזה קשה לאישה להתקדם בעולם הזה. על אחת כמה וכמה בפוליטיקה הישראלית המושחתת. הרי זה הכל גנרלים שצריכים אחד לשני ג'ובים ופתאום מגיעה איזו אישה ומצליחה להתברג לצמרת הפוליטית הישראלית. תשמע, זה לא קל. אין, זה מרשים לאללה, באמת זה לא צחוק. זאת היא באה משום מקום ותאמר אותה. היום שרת חינוך ראש עמודה שחבל לך על הזמן, על מה אתה מדבר? וכלות מה הספיקה בתקופה שלה, דברים גדולים, החליפה את גנדי, אחד והחליט לתוכנית הלימודים כדי כל הילדים הערבושים בתקציב בבתי ספר בגלל שיעורי היסטוריה של שמאלנים. תשמע, אישה גדולה שחבל לך על הזמן. תשמע, מה קרה לך? מצד שני, אם אתה חושב על זה, יכול להיות שהיא משתכרת. ובכל זאת היא תתקיים במסיבה $400,000. אם קוקסינלת והתלונה שתמות אמן. או שלא תתקיים. אמא שלך תמות גם אתה, יא מניאק בוזבוז. Stop!